לאחים סמי ויולי עופר יש היום סיבה לחגוג. 17 בינואר 1999 ירשם בתולדות המדינה כיום שבו קבוצת האחים עופר פתחה רשמית את החגיגה. אבל המסיבה הזאת לא כולם מוזמנים. משפחת אייזנברג מכרה ליולי וסמי עופר את השליטה בחברה לישראל תמורת 330 מיליון דולר. מה יש בזה בחברה לישראל? בוכתות של כסף וים מפעלים מזהמים, בראשם בזן, בתי זיקוק, חברת חיל כימיקלים לישראל שמתגעה את עצמה מחדש בשם תאגיד ICL, מפעלי ים המלח, חברת רותם אמפרט, כרמל אולפינים ועוד כמה מהכוכבות הקבועות בעשירייה הפותחת של מדד המפעלים המזהמים בישראל. בכל זה של האחים עופר. אנחנו נשארים בשליטה מלאה על הכל. שליטה מלאה על הכל זה גם אומר שליטה על כל הזיהום והנזק, שאיכשהו מתרחשים במפעלים האלה פעם בכמה שנים, כן? כמו הנזק הזה למשל. זיהום הים החמור ביותר שהיה בישראל מאז קום המדינה. כך מגדיר המשרד לאיכות הסביבה את זיהום הים שהיה בסוף השבוע בחופי הקריות שבמפרץ חיפה. 300 טונות דלק גולמי פלטו עד התגלי הים לחוף, והדלק נספג בדיונות החול. הקצף המלחך את החוף הוא אמולסיה המורכבת מנפט גולמי שהחל להתפרק במי הים. מוס שוקולד בלשון האקולוגי. ממש ללקק את האצבעות או זה? במהלך השנה החולפת נרשמו 13 חריגות מעל התקן הפחות מחמיר, 32 חריגות מעל התקן שהציע ועדת הררי ו-56 חריגות מעל הערך שהשר לאיכות הסביבה חתם עליו ואשר לא נתקבל. זה בטח לא יפתיע אתכם לגלות ששום דבר לא השתנה. גם תחת ידיהם של סמי יולי וכל החבר'ה, גדול הזיהומים קרה רק לפני 5 שנים, במפעל רותם אמפרט שבנגב. קיר בגובה של 60 מטרים ביום שישי לפתע קרס, ואז 100,000 קוב, כמיליון ליטרים חומציים של מי חומצה, זורמים כמו צונמי לתוך נחל אשלים. המים פה עלו לגובה מאוד גבוה, אם ניקח מלמטה עד לגובה הזה, זה משהו כמו 4 מטר, זאת אומרת, היה פה גל בגובה של 4 מטר. זה לקח אומנם 7 שנים, אבל בסוף רותם אמפרט נכנסה. 731 אלף שקלים. מה זה לעומת מאות מיליוני הדולרים שהחברה הזאת לבדה מגלגלת לכיס של משפחת עופר כל שנה? טוב, נחזור לחיפה. שם מפעל הכימיקלים של כרמל אולפינים עלה לכותרות בגלל שעלה באש, ויותר מפעם אחת. זה קרה ב-2003. צוות החקירה של המשרד לאיכות הסביבה ממליץ לפתוח בחקירה פלילית נגד מנכ״ל בתי הזיקוק בחיפה ומנכ״ל מפעל כרמל אולפינים. מציג מסקנות חמורות ומצביע על כשל במערכות הגיבוי במפעלים האלה. ושוב ב-2018, בשני המקרים, תושבי המפרץ התבקשו להישאר סקורים בבתים שלהם במשך שעות ארוכות. ואצל השכנים בבתי זיקוק, החגיגה של האופרים נמשכת. חברת בזן נכנסה היום ב1,200,000 שקלים על הנזק שנגרם בשריפה הענקית שפרצה בדצמבר 2016 באחד ממחלי אחסון הדלקים שלה במפרץ חיפה. כנס שלא מגיע אפילו לאלפית מההון המוערך של משפחת עופר. מאוד מרתיע. ובואו תראו אצל המפעלים של החברה לישראל בדרך עוד זיהומצ'יק פה. עוד שריפונת שם. בתי הזיקוק בחיפה מזהמים את סביבתם פי 4 מבתי זיקוק באירופה. לפי אדם טבע ודין, הנזק שגרמו מפעלי משפחת עופר בשנת 2018 עלה לנו יותר ממיליארד שקל, וזה רק בשנה אחת. טוב, כנראה שלשנות את שיטות העבודה כדי שיהיו פחות מזהמות זה יקר יותר. העלות הכוללת 150 מיליון דולרים ל-15 שנים. אז מי מבטיח שהפעם, כשהמשרד להגנת הסביבה יזמן את מפעלי ים המלח לשימוע על הרעלת נחל צאלים, שהחברה לישראל תיקח את עצמה בידיים ותפסיק לפגוע בסביבה ובבריאות של כולנו? אני לא רוצה להגיד לך שיש איזשהו קשר בין הון ושלטון אולי, אבל אני חושב שלצערי הרב, הציבור ישן בעמידה ולא קם ומקים צעקה. ועל זה נאמר...